הכנתי לה גזר עם שועית. מה את אומרת, זה טעים לה? כן. רוצה לעשות להכיר אותה עוד? פתחת את הפה? את הפה? לא? תתחילה, זה בסדר. ימי ימי. טעים. טעים. אפילו בגזר. זה יכולה? אני אוהבת שועית בגזר. זה אני יכולה? זה אני יכולה? כן, זה מצוין. זה כמות טובה. עוד, עוד, זה גם... היא אוהבת שאת מאכילה אותה, כן. זה גם הרבה... לא, זה לא הרבה מדי, זה טוב. טוב. אבל איפה הסינר שלה נפל? כן. אני אביא לה.